יש הבדל בין 2 ל-1. מי אמר שזה נכון? זה בדיוק מה שקראנו בתורה נ"א, שעל 1 אומר שהוא 2. מי אמר אבל שזה נכון? מי אמר שיש הבדל בין 1 ל-2? אולי ריבים ואחיד זה אותו דבר. למה שאני אגיע למסקנה שזה 1? לא תגיע למסקנה, אני רק שאלתי מי אמר שיש הבדל ביניהם. טוב, אני יכול להסתכל עליה, שאלה, אני אגיד, מי אמר שיש הבדל, מי אמר? ו? לא, תשאל את עצמך, למה אני אומר שיש הבדלים? אני לא בטוח שיש הבדל. מה, אני בטוח שיש הבדל. אתה בטוח שיש הבדל? יש קו, חוטר. שוש, אתה בטוח? יש לפני העיגול. אתה מסביר, אתה עונה לי או עונה לא? לא, אני עונה לך. אני אבל לא שאלתי, זה הוא שאל. תקשיב. אתה בטוח שיש הבדל? כן. אוקיי, אז מה השאלה? אז למה אתה אומר שזה אחד? טעות. הנה, אתה גילית, חקרת, גילית שיש הבדל, זהו? לא, לא חקרתי. אם גילית שיש הבדל, זה אומר בעצם שמחויב שיש חיסרון. אז אם מחויב שיש חיסרון, אז גם נגמר לך המשחק. האם מחויב? להגיד מחויב שיש הבדל, זה בעצם להגיד מחויב שיש חיסרון. כי להגיד יש הבדל בשני דברים, זה בעצם להגיד כל דבר חסר משהו אחר. אחד חסר את השני? להגיד אני בטוח שיש הבדל, זה בעצם להגיד אני בטוח שיש בכל אחד מהם חיסרון. כלשהו. אז אם אתה אומר אני בטוח שיש הבדל, זה בעצם להיות בטוח שיש חיסרון. אז אם אתה בטוח שיש חיסרון, אז למה אתה רוצה שלמות? הרי לא יכולה להיות שלמות, כי כל מה שלא יהיה לך חסר את ההפך שלו, אז אף פעם אתה לא יכול להגיד לשלמות. למה אתה רוצה שלמות אם אתה בטוח שיש הבדל? מסקנה, אתה לא בטוח שיש תמיד הבדל. זה שאני רוצה לשלמות זה מוכיח שיש לנו? זה מוכיח שאתה לא בטוח שיש הבדל. אתה הבנת מה אמרתי? שאני לא בטוח אם אני מחפש את השלמות, אם אתה מחפש את השלמות, זה לא הגיוני. איך אתה יכול לחפש את השלמות אם מתוכנת לך בראש? אני בטוח שאין דבר כזה שלמות ואני מחפש אותה. יכול להיות. יכול להיות. יכול להיות שמישהו בטוח ב-100% שאין שלמות ומחפש אותה. רגע, יכול להיות, יכול להיות. יגיון, יכול להיות. לא יודע. אתה לא יודע, אתה לא יודע, מה זה לא נראה לך דבר מהיפוכו? אתה בטוח שאין משהו ואתה רוצה אותו? אם אתה מחפש את השלמות, אתה יכול לחשוב שאולי יש כזה. אם אתה אומר, אני בטוח שאין, אז אתה אפילו לא יכול לדמיין את זה. האם אתה חושב שיש הבדל בין 1 ל-2? כן, אתה בטוח שיש הבדל? האם אתה יכול לדמיין שאולי אין הבדל? או שאתה אומר, לא, אפילו לדמיין שאין הבדל לא יכול, אני לא מבין מה זה אין הבדל, יש הבדל תמיד. אם אני בשכל רואה קו שמפריד... אתה שמעת מה אני שאלתי? אל תסביר לי עוד פעם למה אתה חושב שיש הבדל. אני שאלתי, האם אתה יכול לדמיין שאין הבדל? וכשאני מדבר, שכל אחד ילביש על זה את מה שמציק לו. האם אתה בטוח שיש הבדל בין אם אוהבים אותי ללא אוהבים אותי? האם אני בטוח שיש הבדל בין יש לי או אין לי? מה שאני אומר לו בטוח יש הבדל או אין הבדל, על זה להוסיף, זה מהות שעליהם אפשר ללביש צורה. האם אתה בטוח שיש הבדל אם אתה חר מת? האם אתה בטוח שיש הבדל אם ככה או ככה? אוקיי, האם אתה בטוח שיש הבדל בין היחיד לרבים? בין אחד לשתיים? האם אתה בטוח בזה? אז אתה אומר שקל. אם אני בשכל רואה, שחור ולמה. לא אכפת לי מה זה. בסוף, הכל נכון. כל הרעות שלך נכונות. בשכל אני רואה שיש הבדל. הכל נכון. אחרי שהשכל הביא את הרעיות שלו. ואחרי שכל הרעיות נכונות. הכל נכון, מה שאתה אומר זה אמת למיטה, הכל נכון. אני לא מתווכח איתך בכלל, אני רק שאלתי, האם אתה משוכנע? שההוכחות שהבאת הן מחויבות, שהן חייבות להיות נכונות או שיכול להיות שהן שגויות. תענה למה שאני שאלתי בבקשה. מה התשובה למה שאני שאלתי? התשובה היא שבמובן מסוים כן, במובן מסוים... אוקיי, אז אתה לא בטוח שהן נכונות. יכול להיות שהן לא נכונות? בשכל הרגיל הן נכונות, בשכל אולי אחר... הכל נכון. ובשכל הרגיל, האם אתה בטוח שהן נכונות או שגם בשכל הרגיל אתה אומר אולי שכל אחר שבו יתברר שהן לא נכונות? בשכל הרגיל אני בטוח שהן נכונות, ואני משער שאולי בשכל אחר... טוב, בשכל הרגיל אתה בטוח שהן נכונות. כן. בשכל הלא רגיל אולי הן לא נכונות. ואתה, שאתה יש לך את כל הפרספקטיבה הזאת כולה, מה אתה חושב? לא יודע. יפה. אז לפני שאמרת שאתה בטוח שהן נכונות. שאתה בטוח שיש הבדל, עכשיו אמרת שאתה לא יודע. כן. יפה, אז אם אתה לא יודע אם יש הבדל או אין, אז למה אתה אומר שיש? אבל אני צריך להיות בשכל של הלא יודע. אל תסבך אותי, אתה. אוקיי. אתה. מסתכל מבחוץ, אומר, תראה, בשכל הרגיל יש הבדל.
אבל איך תדע, אולי יש עוד שכל שאין הבדל. מסקנה, אתה לא יודע שיש הבדל בוודאות, נכון? אז אם אתה לא יודע שיש הבדל בוודאות, למה אתה כל החיים מתייחס כאילו יש הבדל? למה אתה מאמין שיש הבדל אם אתה לא באמת יודע שיש הבדל? אוקיי, אז בשביל להגיע לאין הבדל, אני צריך להתחבר לעוד שכל ש... אתה לא צריך כלום, אני רק שאלתי אותך שאלה אחת. אתה בטוח שיש הבדל? אני בטוח שאולי אין הבדל. אני בטוח ש... אני בטוח שאני לא בטוח. חברים, כל אחד שילביש על זה את מה שמציק לו. בן אדם אומר, רע לי מזה ש... מפחד מזה ש... אוקיי, נו, אני מלביש... מפחד להיפצע. איך אני ממשיך עם זה? חכה רגע אתה. איך אתה ממשיך עם זה? אתה רק התחלת. פעם ראשונה שאתה פה, אתה כבר איך אני ממשיך עם זה? אני הבנתי שאין הבדל. מה הבנת? מי הבין בכלל? חכה, מה זה להבין? חכה, מה אתה קופץ לנו? סתם. אבל זה תהליך, חכה. מה, פעם, איפה האושר? רק באת לעבוד, יום ראשון איפה המשכורת. ברור, יהודי. אתה כבר רץ, אתה אומר, אני רץ להליכון כבר 5 דקות, למה אני לא רואה את הצורך? וואלה, זה ממש קרה לי כמי שאתה עושה 10 דקות רצים, אמרת, גאו. אתה אומר, אני כבר 10 דקות מתאמץ, עבור את הצורך. עד שהבאתי אותו הביתה, כבר יש. תקשיבו, מה שאני אומר לו, יש הבדל, לא אין הבדל, שכל אחד ילביש את זה על מה שמציק לו, האם יש הבדל אם אוהבים אותי או לא, האם יש הבדל אם אני אוהב את עצמי או לא, האם יש הבדל אם אני שמח או עצוב. תמשיך, עכשיו תקשיב, מה אתה אומר? אתה אומר, בשכל שלך אתה חושב שיש הבדל, אבל אתה מספיק חכם להבין שאולי אין הבדל, למרות השכל שלי אומר לי, אולי זה לא נכון. ולכן בסופו של דבר אתה לא בטוח. אז אם אתה לא בטוח, אז למה אתה ברוב ככל היום, אתה מאמין לצד שאומר שיש הבדל? או במילים אחרות, רוב היום אתה לא מחובר לעצמך. תראה, אם אתה אומר ככה, יש אני, וכשאני מסתכל דרך השכל יש הבדל, וכשאני לוקח צעד אחד אחורה, אני חושב שאולי יש משהו אחר שבו אין הבדל, נכון? זאת אומרת שמי אתה? אתה השכל או אתה יכול להסתכל לו בחוץ ולהגיד אולי שאין שכל? אתה יכול לקחת צעד אחד אחורה ממה שאתה בטוח שהוא נכון ולהגיד אולי הוא לא נכון. זאת אומרת, מי אתה, מה המהות שלך? השכל או אתה זה מה שמחוץ לשכל שיכול להגיד אני בשכל או במשהו אחר? כרגע אני בשכל. לא, אבל מה המהות שלך? אתה זה השכל? כנראה ש... אתה זה השכל? אם כן, איך יכול להיות שאתה אומר אולי יש אפשרות בלי שכל? אני לא חושב שאני... יפה, אז אתה מחוץ לשכל. אז ברוב היום, איפה אתה נמצא? אתה מזדהה עם השכל. זאת אומרת שאתה לא. לא, זה לא נכון, זה לא נכון. אבל מי סובל לשכל או אתה? שכל. אז מה אכפת לך? לעזור לו. למה אתה רוצה לעזור לו? כי אתה מזדהה איתו. אז מי סובל? מזה שהוא סובל? יפה, אז אתה גם סובל. למה אתה סובל? כי אתה מזדהה איתו. למה אתה בוחר להזדהות עם השכל שאומר לך יש הבדל? כשאתה לא בטוח באמת שהוא נכון. אין לי אפשרות כאן. אבל אמרת שיש לך גם אופציה לחשוב, אולי השכל לא צודק. מה, אני לא יכול להתחבר אליו? אתה בטוח שהשכל צודק? לא. אולי הוא לא צודק? כן. אם אתה מתחבר לעצמך, תסתכל. אתה אומר, לזה קוראים שכל, לזה קוראים משהו אחר. אתה אומר, לשכל אני יכול להתחבר, למשהו אחר אני לא יכול להתחבר. אבל עדיין אתה יכול להתחבר לאחד אחר שאומר, אולי אני לא יודע מה האמת. אז למה אתה מתחבר לשכל? אולי תשאר בלא יודע מה האמת? כמה זמן אני יכול להישאר בזה? כמה זמן אתה יכול להישאר בזה? כמה שתרצה? זה גם פונקציה של השכל, אבל... וברגע שהוא לא ירצה ויחזור לשכל השני. כל מה שאנחנו מדברים כרגע זה גם בשכל. הכל זה בשכל כרגע. גם כשהוא אומר, אולי אין שכל אחר, גם את זה הוא אומר מתוך השכל. נכון. לא, אנחנו בשכל נמצאים. בממשי זה משהו אחר. אני נותן לתשובה במצד השכל. כל התשובות שאני נותן לו זה מצד השכל שלו. אם הוא היה באמת שואל פנימה, הוא באמת היה יכול לצאת מהשכל. אבל אני אומר לו, גם בתוך השכל שלך אתה לא בטוח שהוא צודק. אני כאילו נותן את הפרספקטיבה של האין שכל בתוך השכל. אוקיי, מה אתה אומר? אני יכול. להיות בלא יודע? כן. שאתה הכי אמיתי, מה יותר אמת? יש הבדל? אין הבדל? או אני לא יודע אם יש או אין הבדל? אני לא יודע. יפה. תצמד לאמת הזאת, נגמרו הבעיות. אני לא יודע. אתה לא יודע איך להצמד לאמת? אתה קם בבוקר. כן.
רע לך משהו. מה לדוגמה רע לך? מזה שאתה רוצה זה ואין לך, נכון? יפה. ואז יש לך שתי פתרונות. אם אתה רוצה פתרון, אתה רוצה להיות מיליונר ואין לך, בסדר? ואז יש לך שתי פתרונות. פתרון אחד זה ללכת לעבוד. ואז פתרת את הבעיה שלך כסף, ואז נוצר לך בעיה אחרת. שעכשיו אתה לא יודע מה לעשות עם הכסף, בסדר? אין בעיה אחרת. אבל אם אתה רוצה פתרון מוחלט, אז אתה אומר, גם מי אמר שיש הבדל אם יש או אין לי כסף? אז אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל יש הבדל. מי אמר שיש הבדל? מי אמר שיש הבדל? אולי אין הבדל. אם אתה תהיה אמיתי עם עצמך עד הסוף, אתה באמת תגיד, וואלה, לא יודע, אולי אין הבדל, אני אפילו לא יודע מה, אני לא יודע כלום. ואם אתה באמת תרגיש שאתה לא יודע כלום, אז באמת אין שום שאלה. אוקיי, ואז מה? ואז מה? תמשיך. אין שום שאלה, נגמר. ואז תרגיש טוב. אין שום שאלה, נגמר. לא, רגע, שנייה, תמשיך. נגמר ואז מה? אין אחר כך מה? לא, נגמר המשחק. ואז הוא מבין שזה לא משנה לו. עכשיו מה... לא הבנת מה אמרתי. לא, לא, לא. מה זה נגמר המשחק? שנייה. רגע, מה נסגר איתכם? הוא שאל שאלה. הוא התערב באמצע. במסיבה כזו או אחרת החלטתי לזרום איתו. אבל מסודר. הלאה. נו. קמתי בבוקר, רציתי להיות מיליונר, עשיתי מה שאמרת. רגע, אבל תמתין שנייה בכל זאת. בוא נתרגל פה. אתה הבנת אתה? כן. מה אתה הבנת? שיכול כל דבר, נגיד, יש בעיה, ללכת לפתור אותה, לנסות לפתור אותה, או לנסות להבין כאילו, האם באמת יש בעיה, אולי לא בטוח. אתה יכול לפתור אותה באופן יחסי. כן, לפתור אותה באופן יחסי. ואם אתה אומר, לא, אני רוצה מוחלט, אז תצמד, לאמת עד הסוף. כן. אוקיי, דבר עכשיו אתה, מה אתה התחלת להגיד? ההסבר שלך, הבנתי אותו טוב, קמת בבוקר, נגיד אתה רוצה משהו סתם, נגיד מה שאמרת להיות מיליונר, או שאני אלך לעבוד, או שאני אחסוך לעצמי את העבודה למה זה טוב, מה ההבדל בין יש לי כסף לאין לי כסף, השתכנעתי שאין הבדל, אני רואה בוודאות מרגיש שאין הבדל, אוקיי. אם השתכנעת בוודאות, עדיין יש משחק. להגיד, השתכנעתי והגעתי למסקנה שזה לא משנה, כן. עדיין המשחק ממשיך. אוקיי, יפה, אז טעיתי פה. יפה. שזה גם כן, שזה גם כפונקציה, שזה גם כן אחד מההבדלים בין לקרוא בספר לבין לת... זה הבא? לשתף אותך שזה, יש הבדל, לא אין הבדל, בסוף יש הבדל. יש הבדל? בכל הדברים בעולם אין הבדל. אבל יש דבר אחד שיש הבדל. מה ההבדל? בין מי שקורא בספר לבין מי ששומע ממני ישירה. זה יש הבדל. אתה צודק קודם כל לחלוטין. למה? כי יש מהות וצורה. סתם. לא, אבל אני אומר, אני בא להגיד שזה דברים שרוב האנשים... בגלל זה קודם כל את הספרים. נניח, עכשיו זה, ולפני, ואחרי, אחד להגיד הפוך, הוא רציתי לשמוע, ואז הבנתי מה הוא כתב בספר, ואז ראיתי שכבר קודם הוא אמר לי את זה. עכשיו תראה, בוא נתקדם, תראה. אם בסוף אתה מגיע למסקנה שכלית שאין הבדל, אתה עדיין בבעיה. למה? כי אתה עדיין בשכל שלך אומר, אוקיי, אין הבדל, ולא, יש הבדל. ואז קודם כל יש לך ספק, את הספק המפורסם שלו, נכון שאני מבין שאין הבדל, אבל גם אולי יש הבדל. אתה עדיין בלופ הזה, השכל שלך אומר לך אין הבדל, אבל מה לעשות שהשכל שלך אומר לך, רגע, אבל אני מרגיש שגם יש הבדל. אוקיי. ולכן לא פתרנו בזה כלום. נכון. דבר נוסף, סיבה נוספת שלא פתרנו בזה כלום, היא משום ש. אתה אומר, אמנם אין הבדל אם יש לי כסף, אבל עדיין יש הבדל אם משעמם לי או לא. אתה קיבל את הכסף, פתרנו, אבל את הבעיה של ההבדל בין המשעמים ללא משעמים, זה עדיין יש הבדל. ואז נגיד, אתה פותר את הבעיה של ה... אתה אומר, אוקיי, זה גם לא משנה אם זה משעמם או לא. מה? אני באופן אישי התכוונתי להגיד על המשעמם. אני ידעתי שאתה תגיע למשעמם, זה ברור שאתה תגיע למשעמם, זה ברור. אוקיי. כי אם לא צריך כסף, אז מה צריך? ואם לא צריך כלום, אז זה צריך שלא ישעמם, אז מה עושים עם השעמום? מכירים את כל... יש את המוח עובד באותה צורה אצל כולם. ברור. אוקיי. זאת אומרת שאומנם פתרת, שים לב לשתי זוויות. כן. יש פה שתי זוויות. אחד, השכל שלך אמר לך אין הבדל, אבל מה לעשות שהשכל לא בטוח בעצמו, והוא אומר אבל אולי יש הבדל, אולי כן זה משנה וכו' וכו'. בעיה א', בעיה ב', השכל שלך אמר לך אין הבדל, אבל לא אמר אין הבדל על הכל. הוא אמר, תראה, אין הבדל על משהו מסוים, אבל עדיין זה משנה אם אני שמח ועצור, עדיין זה משנה אם טוב לי או טוב אם יש לי תחושת אומר ראש הרע, וזה עדיין משנה אם יש לי אושר או סבל, וזה עדיין משנה אם משנה לי או מעניין לי, יש עדיין הבדלים. יפה, ולכן עדיין המרוץ ממשיך. אמרת, דבר אחד לא משנה, אבל עדיין הבעיה המרכזית קיימת, או בנוסף לכמה. ולא נעבור עכשיו דבר דבר. אני מדבר עכשיו על, עכשיו, אלא מה, אז מה אני אמרתי לו? אני אמרתי לו משהו אחר. אני אמרתי לו שכשמיין חוקר וכו' וכו' וכו', זאת אומרת, זו חקירה מאוד עמוקה, זו לא חקירה כזאת של כלילה, בסדר?
חקירה עמוקה, שאתה חוקר את המקום שמנו מגיעים הרגשות שלך והתחושות. מקום מאוד עמוק. לא המקום שאני, אם זה משנה שיהיה לי כסף או לא, זה שאלה בנאלית כזאת, זה רק צורה של השאלה הפנימית יותר. השאלה היותר עמוקה זה בכלל, נגיד, התחושה של השינוי, שאני אומר, זה משנה, זה לא משנה, זה טוב, זה רע. מי בכלל החליט שיש הבדל בין התחושות האלה? כאילו, מה מבוסס בכלל ההבדל בין תחושה של טוב ורע? עכשיו, ואז אתה מגיע לעוד איזה מסקנות, יש כאילו, אז אתה אומר, כן, אני, על משהו אני אומר שהוא טוב, משהו שאומר שהוא רע, יש מסקנות מסוימות. ואז שאתה נכנס עוד פנימה, אז בסוף, המוח הזה, אתה שואל אותו שאלה שאין לו תשובה, שזה לא שאלה שאין לו תשובה, זה שאלה שכדי לתת את התשובה הוא צריך לצאת מעצמו. ואז שהוא יצא מעצמו, אז נגמר השאלות. כאילו זה לא הגעתי למסקנה שזה לא משנה. כי אז א' כל עדיין יש לך ספק אולי זה כן משנה, שזה הסיפור דומה למה שהוא דיבר, ב' כל עדיין יש דברים אחרים שהם משנים. אני אגיד לך יותר מזה עכשיו, גם אם בן אדם הגיע למסקנה ששום דבר לא משנה, נגיד, אז עדיין יש פה בעיה ראשונה, כי הוא הגיע למסקנה הזאת בשכל, והשכל שלו אומר לו אולי זה כן משנה. הדבר נוסף, גם כשבן אדם הגיע למסקנה שזה שום דבר לא משנה, עדיין המוח שלו אומר לו כן, אבל זה משנה אם זה משנה או לא משנה. עוד לגיל השלמות, אני אומר שיש מצב אחר שהוא מחוץ לשכל בכלל, שהוא משהו מעבר לתפיסה הרגילה. אתה רואה פה קיר, אתה רואה קיר. עכשיו אתה יושב בבית שלך, אתה שואל את עצמך, האם זה משנה כמה כסף יהיה לי? ואתה חוקר, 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 והגעת למסקנה שזה לא משנה. האם כאשר הגעת למסקנה שזה לא משנה, האם תוך כדי זה ידעת שאתה בחדר ואתה רואה את הקיר? תשובה, כן. מסקנה, עדיין היית בתוך חוויה של משנה. אני מדבר איתך על חוויה יותר עמוקה מזה, לדוגמה. נגיד שאתה עוצם את העיניים. עוצם את העיניים, אתה רואה את הקיר? לא. אם אתה עוצם את העיניים במשך שעה רצוף, אתה באמת לא תגיד, עכשיו אתה רואה אותו פה? כן. אם אתה עוצם את העיניים במשך שעה רצוף, שהן סגורות, בעוד שעה, אתה יודע מה יש מולך? אתה יודע שהוא פה או לא? אתה לא יודע. נגיד ששעה רצוף, סגר את העיניים, אתה יודע אם הוא נשאר פה או לא? לא יודע. לא יודע, יפה. אני מדבר איתך על משהו, על חוויה, נגיד עיוור, יכול לדעת מה קורה פה מולו? לא. אני מדבר איתך על משהו מסוים, כשאתה תשאל את עצמך אם זה משנה או לא, אתה באמת תגיע לחוויה שאתה באמת לא תדע אם יש פה אין פה קיר. אוקיי. אתה מבין מה אני אומר? כן, ואז שהגעתי לחוויה הזאת. ואני נכנס איתך יותר פנימה, לא רק שאתה לא תדע אם יש פה אין פה קיר, נרגיש את זה. כמו עיוור שלא יודע אם יש פה אין פה קיר, רק יכול להאמין לך, או שצריך לדעת בזה. תחשוב שהעיוור, איך הוא יכול לדעת אם יש פה אין קיר? לגעת. אבל אם גם אין לו ידיים, אם הוא זה, אני מדבר איתך על חוויה שאתה מטיל ספק בכל מה שאתה יודע, אתה לא יודע אם יש קיר, אתה לא יודע כלום, אבל אתה עדיין יודע שאתה קיים, אתה עדיין יודע שאתה חושב, ואז אתה מטיל גם ספק בזה, ואז אתה גם לא מרגיש שאתה חושב. נכון, אוקיי. לא, אם אתה לא מרגיש שאתה חושב, כן? אז נגמר, השאלות. אוקיי, ואז הגעתי למקום הזה. כן. אוקיי, עכשיו הגעתי למקום או הזה. או לאין מקום הזה. לאין מקום הזה, הגעתי אליו עכשיו, מה שקרה לי באופן אישי, שהגעתי למקום הזה בלי שתכננתי בכלל. זה התחיל לומר שהגעת למקום שאתה, שנראה לך דומה למקום שאני מתאר. דומה או זה, לא יודע. כאילו, תקרא לזה מצב דיסוציאטיבי מאוד מאוד עמוק. איך אני יודע שלא הגעת למקום הזה? אוקיי. של מה שאני מדבר. כן. אתן לך דוגמה משל המחשה. כן. נגיד שעכשיו יש מופע קסמים. במופע קסמים לוקחים את הבחורה, חותכים אותה. בשתיים. אם פעם אחת, בטעות, עברת מאחורי הקלעים וראית מה קרה שם. ראית באמת שלא חתכו אותה מחצרה, כי היה משהו אחר. כן, אוקיי. אם ראית את זה פעם אחת, יכול להיות שאחר כך אתה תמשיך לפחד שלא חתכו את הבחורה? אוקיי. יכול להיות? לא, כי ראית כבר איך עשו את הכסף, נכון? נכון.